למה אתה חושב שהם באים? אין לי שמץ. אחותי באה לבקר אותי, משהו רע מאוד עומד לקרות. אין לך מושג איזו טרגדיה. חייבים לדעת את הרקע של הדברים כדי שתבינו אותנו. להבין מה? את ההחלטה שלנו. איזה החלטה? זאת אמא שלך בדיוק כמו שהיא אמא שלך. אי, לא עצרתי. הבאתם אותה איתכם? תשאירי אותי בקלנועית על כביש גאה, בלי בטריה. למה שלא תשים אותה בבית אבות? ננסה אתה לשים אותה בבית אבות. היא חיה אצלכם הרבה זמן? תלוי איך אתה מגדיר הרבה. אימא, את בסדר בלי ההליכון שלה? איזה הליכון? יש לך תווי פנים נפלאים. אה, הם בכלל לא שלי, הכל קנו. אני לא ראיתי אותה ככה זורחת מאז החתונה שלי. בחתונה שלי היא לא זוכה. האהבה תמיד מחכה לנו מעבר לסיבוב.